אתה בסדר? הלו, אתה בסדר? בבקשה, זה בבקשה. עכשיו, בלי תנועות חדות, כולכם לכרוע ברך. עכשיו! ידיים מאחורי הגב. נראה לכם שזה אקדח צעצוע? ידיים מאחורי הגב עכשיו! אתה חושב שיתנו לנו תעודת הצטיינות או עלה במשכורת? כן, רק שואלת. תבדקי להם את התיקים. לא! לזוז! אתה לא רוצה שיפלט לי כדור וגם אני לא רוצה. לא, לזוז! תרימו ידיים. קודם שיניחו את האקדחים. סבבה. קודם כל, תניחו את האקדחים. ובלי תנועות מיותרות. כן, בלי. יופי. אתם בסדר? כן. לא אתם. אתם? כן, אנחנו בסדר. יופי. מה עכשיו? עכשיו תעבירו את האקדחים. מה? אני אוהבת סרטי אקשן. גם אני אוהב. ואם יש לכם, תעבירו את האקדחים. את גם כדורגלנית? לא, את כאילו... יואו, אני כמו מקיאה. גם אני. מה עכשיו? אני אעלה אותם בשירותים עם השומרים האחרים. קדימה. יאללה, היי, היי, עתיקים, עתיקים. השוט מתבצע עכשיו, תשלחו 100 כוחות. מה? כמה אנשים? רגע, איפה? את בסדר? אני רואה 5, אולי יש יותר. תמהרו. אנחנו בדרך.